גזירה של החולצת של. סידרנו את הבד טריקו למקופל לשתיים, ואז שמנו את הגזרה על הבד. החלק למטה של החולצה הוא מונח על קיפול בד, זאת אומרת המרכז הוא בדיוק על קיפול בד, גם הקדמי וגם הגב על קיפול בד. זה החלק החיצוני של החלק עליון של החולצה, צווארון של עם הכתפייה האחורית. ועל ידו יש לנו את העיבוד, בדיוק אותו דבר. עכשיו אנחנו נתחיל לגזור. מתחילים עם החלק הלמטה של החולצה, חלק הקדמי, משאירים סנטימטר אחד לתפר, מי שרוצה יכול לסמן את זה עם גיר, אם לא, גוזרים חופשי. בחלק הזה אנחנו נצטרך לסמן את הכפלים, אנחנו עושים סימן קטן עם החיתוך עם הפיק, שזה בעצם אותו דבר בשתי צדדים של החלק הקדמי של הלמטה. בצד משאירים 2 סנטימטרים לתפר. עכשיו ממשיכים לגזור את החלק התחתון של החולצה גב. גם פה אנחנו מסמנים את הסימנים של הקיפולים, גם במרכז וגם בצד. עכשיו נעבור לחלק החיצוני של החלק העליון, את המרכז עם הצווארון של, ונעבור ללמטה, גם שם אנחנו משאירים סנטימטר אחד, ומשאירים 2 סימנים, איפה שאנחנו צריכים לחבר את המטפר. הסימן של העומק המטפר הוא לא בא בדיוק בשיח הזה, אלא 3 סנטימטר מתחת לחזה, ככה שלא יהיה לנו שפיץ בדיוק בשיא החזה. הנה אנחנו מסמנים עם סיכה, ואחר כך נעביר את הסימן או עם גיר או עם תפר עדין, כי כשנתפור במכונה אנחנו נעצור בדיוק בנקודה הזאת. לגבי הדמוי גופיה שאנחנו שמים מתחת לחלק העליון, אנחנו מקפלים את הבד קודם לפעמיים ואחר כך שוב לפעמיים, ושמים את המרכז הגופיה על קיפול בד. בשיטה הזאת יוצא לנו כפול 2, ואז נתפור את זה למעלה, נתפור בנפרד את המטפרים, ורק בסוף, אחרי שהפכנו את זה, נחבר את זה לצדדים ולחלק שבא מעליו. גם פה אנחנו מסמנים את הפיק ואת הנקודה עד איפה שאנחנו נתפור. סיימנו עם הקדמי, עכשיו אנחנו נטפל בגופיה האחורי. קיפלנו את הבד גם לפעמיים ושוב עוד הפעם.
ואנחנו שמים את הגזרה שגם למעלה זה יהיה על קיפול בד, וגם במרכז הגב. ככה לא נצטרך לעשות תפר למעלה, רק נקפל את זה לשתיים ונוכל לחבר את זה לקדמי. חשוב שיהיה מאוד צמוד גם את הקדמי וגם את הגב, כי זאת חולצה למעלה בחלק של החזה מאוד צמודה, ואז אם ככה תהיה מונחת יותר יפה. הנה משאירים לתפר בצד 2 סנטימטר ולמטה 1 סנטימטר. תכף נבוא לסרט של התפירה.